שבוע טוב לכולם, אדמו"ר האמצעי. בהתחלה נתחיל בקריאת הפרק, ואחר כך בעזרת השם יתברך נסביר אותו. וזהו המקביל לשבט, שמקביל לשבט במכון שבטו בעצמותו ממש, שזהו בחינת הסתלקות בעילוי אחר עילוי לאין שיעור למעלה מעלה, וכידוע דעצמות אור אין סוף ממש, למעלה מעלה עד אין שיעור ולמטה מטה עד אין תכלית כולה. והיינו בחינת מעלה ומטה הרוחניים של בחינת העצמות ממש. זה המקביל לשבט למעלה מעלה עד אין שיעור כלל, ומשפילי לראות למטה מטה עד אין תכלית כלל. שני עניינים דמעלה ומטה, מקבילי ומשפילי חולה, הכל בא מכוח העצמות ממש. וכשזהו בחינת העלייה והסתלקות בעצמותו, זה בחינת הירידה והתפשטות למטה מטה עד אין תכלית. ועל כן אמר, משפילי לראות בשמיים וארץ ושווה, לפי שכוח זה של הירידה וההתפשטות בארץ מכוח העצמות גם כן. על כן משפילי לראות בשמיים וארץ ושווה ממש ודי למבין. וזה תורת דין הסיפה סותר לרישא דקרא דאדרבה מוסיף טעם. ובהורדו הנה באמת הכוונה הפשוטה במקרא זה דמקביל ומשפילי, היינו גם בשעה שמקביל השלט למעלה מעלה בעצמתו ממש, אז הוא משפילי לראות בשמיים וארץ. ואין זה שפלות וירידה כלל, כי לגבי עצמתו ממש אין זה בחינת מעלה ומעלה כלל, כלל וכלל. מאחר שאין כל מקור של ההשתל שלו מראשו לסופו, תופס מקום כלל וכלל כנ"ל. גם מצד עצם אמיתתו, הרי מה שמקביל לשבת באין שיעור למעלה, וגם מה שמתפשט למטה מטה כולה, שמבין לפניו ממש כולה, כי הכל מכוח אחד בא, והוא יתברך כל יכול לסבול שתי המדרגות, למעלה ומטה עלינו לבחינת הרוחניות הנמשכים מעצמתו ממש, שניהם כאחד ממש. מטעם שגם מה שמקביל לשבת משפילי לראות, שזהו ממש אור אינסוף למעלה, עד חולה ולמטה חולה, אין זה ערך כלל וכלל לגבי אמיתת עצמותו ממש, שלמעלה מבחינת העלייה והירידה, כמו שכתוב במאמר אחר בדל. וזה שאמרו רזל, במקום גדולתו שם דווקא אתה מוצא הבנותו, זה גדולה ובחינת ההתנסות שבעצמותו, עד אין שיעור למעלה והנבה ובחינת ירידת אור אינסוף למטה חולה, במקום גדולתו, כמו שכתוב, מקביל לשבת, משם דווקא הוא משפילי לראות בשמיים וארץ, משום דיינו, אך והכל מכוח אחדות הפשוט, הפשוטה, בא רק שזה כוחו בעלייה, זה כוחו ברידה כנל ודל. טוב, אז אני לא יודע אם אתם זוכרים מה למדנו פעם אחרונה ביום שלישי האחרון, אז הוא דיבר על זה שיש פסוק המקביל לשבט, משפילי, ומשפילי לראות. אז המקביל, אז אמר שאין מה לעומתה, ואיפה זה המקביל השבט שזה בתוך העצמות, העליית האור שבתוך העצמות, אם אתם זוכרים ביום שלישי, שלמדנו את זה. בירידה למטה זה אור אינסוף שיורד, זה אור אינסוף שיורד עד למטה אלינו, שמחיה ומהווה אותנו. אבל פה יש משהו שאני חייב להראות לכם ממאמר שלמדתי השבת של הרב שנייה. כדאי שמי שיכול לכתוב רגע שיכתוב את זה, כי זה צריך לזכור, אולי כדאי לכתוב את זה בצורה כזאת, שזה יישאר לנו להמשך. בכל אופן לכתוב את זה עכשיו, שיהיה לכם מול העיניים. אז הרבה כותב פה במאמר מיוטט קיסלב, תפשין חב ג' אז הרבה כותב, אני לוקח רק שורה מכל המאמר, שבוע טוב ומבורך לכולם. אז תכתבו את זה פה, שיהיה מול העיניים, אני מכתיב, דאור, אור ובחינת אור מקיף. אור ובחינת אור מקיף.
יפה. וחיות, וחיות ובחינת אור פנימי. יפה. ועוד דבר אחד, הוא בחינת כוח, הרבה דיברנו על כוח, הוא מה שנמשך מצד הכלים, זאת אומרת, הכלי של הספירות. הוא בחינת כוח, הוא מה שנמשך מצד הכלים. מצד הכלים שזה שווה כלי הספירות, מצד הכלים שזה שווה כלי הספירות. עכשיו יש עוד דבר, זה אור ושפע. אז אור זה אור, ושפע זה לפי המקבל. אז הנה ההגדרה של הרבה, ההבדלה, עכשיו אני מקריא לכם את הלשון של הרבה, בין, ההבדל בין שפע לאור. אז הדוגמה, לפני שנבין את זה, יפה. לפני שנבין את זה, אז ניתן דוגמה שהרבא נותן פה. זה הדוגמה שהרבא נותן פה, זה יש לך מים בקומקום. הוא לא אומר קומקום הרבא, הוא אומר רק מים. אבל אתה לוקח מהקומקום ושם מים בכוס. אז המים שיש בכוס עכשיו זה שפע בכוס, אבל יש חיסרון בקומקום. יש בו פחות מים. אז הנה. עוד רגע, רק רגע, יש לי עוד משהו פה לסמן ברשותכם, רק רגע. טוב, אז זה הולך ככה. מי שרוצה לקרוא על זה בעריכות, על ההפרש בין אור לשפע, זה אמרי אדמור, אדמור הזקן, תף קוף סמך ג' חלק א', עמוד שין למד ה'. שם זה מאמר שמסביר את ההבדל בין אור לשפע, אבל בואו לא ניכנס לזה עכשיו, רק במילים הפשוטות. אז אומר הרי בככה, ההפרש בין אור לשפע. דשפע הוא מהות דבר, הוא פועל שינוי במשפיע. אז תכתבו פה שפע שווה מהות דבר, הוא פועל שינוי במשפיע. זה מאוד פשוט הדבר הזה. אם אתה נותן צדקה לעני, אז שינית לו את המהות, קודם אין לו מה לאכול, ועכשיו אחרי שנתת לו צדקה, יש לו מה לאכול, אז שינית לו את המהות. גם יכול להיות נתת לו כל כך הרבה סכום, שהוא כבר לא עני. אבל מה קורה בו זמנית, שבמשפיע נהיה פחות, סתם דוגמה, נגיד נתת לו 100,000 שקל, אז לך יש פחות 100,000 שקל, ולא יש 100,000 שקל, אז חל שינוי גם במשפיע וגם במושפע. האם כולם הבינו את זה?
טוב, ואורמה, אז הרבי אומר, מה שאין כן בחינת אור הוא ירה לבד, שאינו פועל שום שינוי במאור, והמאור אינו מוטרד להעיר. ואז זה, לכן זה נקרא בשם זה נהנה וזה לא חסר. אז אור זה זה נהנה וזה לא חסר. מה שאין כן משפיע שפע, אז מה שניתן למושפע אז חסר במשפיע. עד כאן לגבי זה, כי זה מה... מה? במאור אין שום שינוי. במאור אין שום שינוי. טוב, אז אחרי שיש לנו את זה, אז אנחנו מתחילים את המאמר של האדמו"ר האמצעי. כן, נכון, יפה מאוד. טוב. אנחנו מתחילים את המאמר פרק ז', וזהו המקביל לשבט שמקביל לשבט במכון שבטו בעצמותו ממש. איפה זה מכון שבטו של העצמות? העצמות. מקביל לשבט במכון שבטו, מכון שבטו זה העצמות, אז העצמות בעצמות זה עצמות, אין... במכון שבטו בעצמותו ממש, זהו בחינת הסתלקות בעילוי אחר עילוי לאין שיעור למעלה, מעלה וכדוע את העצמות אור אין סוף, ממש למעלה, מעלה עד אין שיעור, למטה, מטה עד אין תכלית חולה. טוב, אבל פה שימו לב, עכשיו שימו לב, אמנם כתוב פה עצמות, אבל הוא לא מדבר פה בעצמות עצמות, אלא באיזה עצמות הוא מדבר בעצם, על העצם של מי? לא מדברים בעצמות עכשיו. מדברים פה עכשיו בירוק, בירוק. נכון, אור, המשך עוד מה? אור אין סוף, יפה, כל הכבוד. דעצמות אור אין סוף ממש. עכשיו, למה חשוב הדיוק הזה? כי מה יהיה כתוב פה? יהיה כתוב פה שזה יעלה למעלה מעלה עד אין שיעור, וזה ירד למטה מטה עד אין תכלית. העצמות לא עולה ולא יורד. מי, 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 מי עולה ויורד? האור. האור יורד. לכן הסברתי לכם את מה שהסברנו מהרבה. האור יכול לעלות ל... עצמות אור אין סוף, אז הוא עולה למעלה מעלה עד אין שיעור, ולמטה מטה עד אין תכלית. יש בו, בוא נראה אתכם, באור אין סוף הזה שעולה מעלה מעלה ורד עד מטה מטה, יש בו איזשהו שינוי? שיש למטה נבראים וזה, חל בו איזשהו שינוי? לא קורה לו שום שינוי. זה אור, עצמות אור אין סוף, אז אם אנחנו רוצים להחליף את המילה עצמות אור אין סוף ממש, אז איזה, אז איך היינו מחליפים את זה? היינו מחליפים את זה כמעט באותו דבר. אור אין סוף, עצם אור אין סוף ממש. העצם של אור אין סוף, אבל פה הוא קרא לזה עצמות, זה אותו דבר, כי עצמות זה עצם. אבל העצמות אור אין סוף פה, זה לא מדבר על העצמות שמעליו. אתם מבינים פה מה מדברים פה? לא מדברים פה בעצמות, שזה העצמות עצמו, הקדוש ברוך הוא. פה מדברים כבר אחרי, פה האדמו"ר האמצעי כבר מדבר אחרי, מה העצמות הוציא כדי לברוא את העולמות? מה בא מעל הקו וחלל ומתחת לעצמות?
מה בא מעל הקו וחלל ומתחת לעצמות. כן, אבל את חסר, נכון, אבל חסר פה משהו. נכון, נכון מאוד, אבל מה עוד חסר פה? אור אין סוף, יפה, כל הכבוד. אתם יכולים לכתוב את זה בקיצור, א' א' סמך. א' א' סמך. אור אין סוף ברוך הוא. אז יש העצמות שזה הכל, והוא כדי, הוא כדי שיהיה עולם ונבראים מוגבלים, הוא צמצם את עצמו, זה יהיה בהמשך הפרק. לא, לא משתנה. הצמצום זה ענווה. משה רבנו שהוא ענב, אז זה פחות משה רבנו. ענב מכל אדם, לא משתנה. איפה הצמצום, במאור או באור? איפה הצמצום, במאור או באור? הצמצום הוא באור. והצמצום הוא רק כלפי מי שמקבל, ובאור עצמו אין שום שינוי. אז פה אנחנו מדברים, עצמות זה עצמות, עם בריאה, בלי בריאה, המקבל, כן, מקבל, כל אחד הוא כלי לקבל את מה שהוא. יפה, שם כוח. אז העצמות זה העצמות, אין שום שינוי, שום כלום. אחרי זה, בין העצמות לקו החלל, העצמות הוציא אור אינסוף, מעל אדם קדמון, קו החלל זה מעל אדם קדמון. זה הצילות, זה, סליחה, זה עצמות, אור אינסוף, קו חלל, אדם קדמון, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה בכללות, יש אין סוף יותר מזה, אבל זה בכללות. אז האור אין סוף, יש לו עלייה, לאן? לעצמות. עצמות אור אין סוף, יש לו עלייה לעצמות. לא מדברים פה על העצמות של האור. לא מדברים פה על העצמות כמו שהוא, אלא עצם אור אין סוף. עצם אור אין סוף, הוא קורא לו פה עצמות אור אין סוף. אז יש לו עלייה למעלה, לכיוון העצמות, העצמות מישהו עצמות, מעלה מעלה עד אין שיעור, ולמטה מטה עד אין תכלית. אז זה אותו אור, זה אותו אור אין סוף. האם עד כאן כולם הבינו? עד אין תכלית הכוונה היא עצמות. עד אין תכלית הכוונה היא עצמות. אבל עצמות עצמות, לא עצמות אור אין סוף. עצמות אור אין סוף זה למטה מהעצמות. טוב, עכשיו על מה זה מעלה ומטה, זה דיברנו כבר ביום שלישי, מי שהיה בשיעור, וזה לא מדבר מעלה ומטה בגשמיות. כן, נכון. כן. אז על מה מדברים פה? לא מדברים פה מעלה ומטה בגשמיות, מדברים פה מעלה ומטה ברוחניות, אם אתם זוכרים מה שלמדנו ביום שלישי. יפה. שבבחינת העצמות ממש, אפילו שהוא אומר פה עצמות ממש, על מי הוא מדבר? הוא אמר לנו קודם, עצמות של מי? לא העצמות עצמות, עצמות של אור אין סוף. יפה, כל הכבוד. וזהו המקביל השבט למעלה, מעלה עד אין שיעור כלל. מי זה שיעור? עצמות. ומשפילי לראות מטה, מטה עד אין תכלית כלל.
ושני העניינים, דמעלה ומטה, מגבילי ומשפילי, חולי, הכל בא מכוח העצמות ממש. רק שזהו בבחינת העלייה וההסתלקות בעצמותו, זהו בבחינת הירידה והתפשטות למטה-מטה עד אין תכלית. עכשיו, אור האינסוף, הוא יצא מהעצמות, נכון? נכון. אור האינסוף יצא מהעצמות, נכון? אבל מה קורה פה למעשה? שהכיוון שלו הוא לא רק כלפי כאילו מטה. הכיוון שלו הוא גם כלפי מעלה. ואז שהכיוון שלו הוא כלפי מעלה, אז למי כאילו הוא חוזר? מי הוציא אותו? העצמות הוציא אותו. אז אם הכיוון שלו הוא כלפי מעלה, אז הוא גם חוזר לעצמות. זה סוג של רצו בשוב, אבל פה זה לא רצו בשוב, כי זה גבוה מדי בשביל רצו בשוב. רצו בשוב זה ייתכן שזה רצו בשוב גם. כן, ודאי, גם אנחנו נחזור להיות עצמת, נכון? אין צדדים, זה הכל ממלא את הכל, ממלא את הכל. עכשיו, מאיזה כוח יש לה אור אין סוף לעלות מעלה, אין שיעור, ולמטה, עד אין תכלית כלל, יפה, כוח העצמות. עכשיו, ברגע שהוא עולה, מה קורה לזה? ברגע שמשהו עולה לעצמות, יפה, מסתלק בעצמותו. עכשיו, ברגע שהוא נכלל בעצמות, זהו זה. יש לו עדיין מהות משלו, אחרי שהוא נכלל בעצמות. לא, אין לו מהות משלו. זה מה שיקרה לנו עוד 2.5 מיליון שנה. אנחנו נהיה עצמות. כן, כמובן זה גם לכבודו השיעור. זכיתי לראות אותו, אני אספר לכם סיפור שבדידיה ועובדה מהרב כדורי, יצחק כדורי זה חצון קדוש ברכה, היה מקובל אלוקי. העוזר שלי, 20 שנה, יותר, קוראים לו רני נחמני. הוא עשה ברית לבן שלו, היה מועד, למדנו אותו להיות מועד. הוא עשה ברית לבן שלו, והוא הזמין את הרב כדורי להיות הסנדק, שתבח הבורא והתעלה. ואנחנו צילמנו את זה בווידאו, ואני מעיד לכם, ככה היה. אחרי זה לקחתי את הווידאו, לעבוד עליו, לערוך אותו, אז רואים את הרב, ברגע שהיה את המצווה של ברית מילה, רואים אור ענק בתוך הוידאו, לא רואים לא את הרב, לא את התינוק, אור ענק, רואים אור ענק, אחרי שנגמר הברית שוב רואים את הרב. ככה היה, אני במו עיניי ראיתי את זה, תוך סרט וידאו. הלכתי לערוך את זה, לא היה מה לערוך, כי רואים את הרב לפני הברית, פתאום שהתחיל הברית, רואים אור עצום, שהווידאו לא יכול להכיל, פשוט כמו שאתה מצלם שמש, פתאום זה, ואחרי זה, כשנגמר הברית, חזרו לראות את הרב, ככה היה. רק שזה מבחינת העלייה והסתלקות בעצמותו, ברגע שהאור אין סוף, עצמות אור אין סוף עולה לעצמות, אז הוא מסתלק בעצמותו. אין שם הבדל בין עצמות לעצמות אור אין סוף, זה הכל נהיה עצמות. כן, בבקשה.
מה את רוצה שאני אפתח את הזה? רגע שנייה. טוב. ועל כן אמר, המשפילי לראות בשמיים וארץ בשווה, לפי שכוח זה של הירידה והתפשטות בא מכוח העצמות גם כן, על כן משפילי לראות בשמיים וארץ בשווה ממש, ודי למבין, אז מה יוצא? האם האור אינסוף, עצמות אור אינסוף שלמעלה, שהולך כיוון למעלה, הוא יותר חזק מהאור אינסוף שהולך למטה? בשמיים ובארץ. תחשבי טוב, תסתכלי מה כתוב פה. סוף הירוק, תראי מה כתוב בירוק. בשווה יפה, כל הכבוד. זה לא משנה הכיוון, כי אין כיוון. נכון. זה אין כיוון. מה למטה זה אין לך? שמיים וארץ בשווה. למה? כי זה בא מכוח העצמות. לפי שכוח זה של הירידה, כמו הכוח של העלייה, בהתפשטות בא מכוח העצמות. כן, נכון, אין אתר. לתאתר פנוי מיני, נכון. נכון. וזה תורה צדנה סיפה סותר לרשע דקרא דאדרבה, מוסיף טעם וביאור דינא, באמת הכוונה הפשוטה במקרא זה דמקביל ומשפילי, היינו גם בשעה שמקביל לשבת למעלה מעלה בעצמותו ממש, אז הוא משפילי לראות בשמיים וארץ, ואין זה שפלות וירידה כלל לגבי עצמותו ממש, כי אין זה בחינת מעלה ומטה כלל וכלל, מאחר שאין כל מקור של שתה של בראשו סופו תופס מקום כלל וכלל כנת. אז שמיים וארץ זה לא סתירה פה, כיוון שהעצמות אור אינסוף, עצמות אור אינסוף, הוא שווה למעלה ולמטה, אז לכן זה משפילי לראות בשמיים וארץ, שווה לגמרי. ואין זה שפלות וירידה כלל וכלל לגבי עצמותו. הגדרת מקום זה רק ברגע שיש... איפה מתחיל הזמן, מי זוכר שלמדנו, זה, מי זוכר איפה מתחיל הזמן והמקום, למדנו את זה באדמו"ר האמצעי. ספירה שעד, על הספירה שעד היום הכי הרבה דיברנו עליה, איזה ספירה ואיזה עולם. רגע, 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 יפה, מלכות. מלכות של איזה עולם? של עולם האצילות. נכון. ומלכות של עולם האצילות, יפה, כמו שהיא, מה היא עושה? גם מלכות של האצילות, כמו שהיא מלכות באצילות, יפה. כמו שהיא משפיעה במי, נכון, נכון. כמו שהיא משפיעה במי? בעולמות, איזה? נכון? זה גם נכון, אבל לפני זה. יפה, בריאה יצירה עשייה. יפה, בריאה יצירה עשייה. האם כולם הבינו? איפה הזמן ומקום? במלכות דאצילות, או לא כמו שהיא במלכות דאצילות, באצילות, אלא כמו שהיא כבר מתחילה לרדת ולהשפיע לבריאה יצירה עשייה. תיזהרי אבל לא לכתוב בנהיגה. אז איפה מתחיל זמן ומקום? האם כולם מבינים? איפה מתחיל זמן ומקום? יפה, הנה ההגדרה שנכון, מגיע לך סוכריות. ושוקולד.
האם כולם הבינו? פה אנחנו מדברים, מעל מלכות האצילות יש את כל הספירות של האצילות, מעל זה יש אדם קדמון, מעל זה יש חלל וקו, ומעל זה יש אור אין סוף. אז אין שם זמן ומקום. האם כולם הבינו? זמן ומקום מתחיל במלכות האצילות, לא כמו שהיא במלכות האצילות, אלא כמו שהיא מתחילה להשפיע לבריאה, יצירה, עשייה, שם רק מתחיל זמן ומקום. ומי זוכר מה הרמב״ם אומר, מה זה זמן? מי זוכר? דיברנו מזה כמה פעמים. מי זוכר מה זה זמן? אתם רוצים רמז? יפה, כל הכבוד. ספירה של, יפה, כל הכבוד. ספירה של, מתחיל בטף. ספירה של, אני ארמוז לכם. לא, זו מילה שהיא לא לקוחה מהקבלה. ספירה של, לספור, לספור מה? אם יש לך משהו ש... אז אתה יכול לספור אותו. מה זה? ספירה של תנועה. זוכרים? ספירה של תנועה. אם יש לך ספירה של תנועה, אז אתה יכול לספור את זה. אם יש משהו שנע, אז אתה יכול לספור אותו. ספירה של תנועה. האם כולם הבינו? מה? נו, לא כותבים את זה, תכתבו את זה. זמן שווה לפי הרמב״ם. אז זה נכון מאוד, מי אני שאני אגיד על הרמב״ם, אבל זה מדויק. זמן שווה ספירה של תנועה. אם יש משהו שהוא לא זז, אפשר לספור אותו? אי אפשר. אבל אם יש משהו זז, אפילו במהירות עצומה, מה למשל, האלקטרון? האלקטרון נע במהירות עצומה, כמעט במהירות האור, סביב הגרעין, סביב הפרוטון. הוא נע במהירות עצומה, אבל אפשר למדוד את זה, מה המהירות שלו? כמעט מהירות האור. קוונטים זה עוד עניין, אבל גם בקוונטים יש את זה. קוונטים זה גם גל, וגם חלקיק. זה כימיה פשוטה, כל מי שלמד כימיה למד את זה. אנחנו למדנו בבית ספר כידוע לכם, שלמדו כימיה, אז למדתי כימיה. לא שהצטיינתי, אבל למדנו כימיה. משהו זוכר מזה. אז אם יש תנועה, אפשר לספור את זה. זה לא משנה אם התנועה ככה או ככה או ככה. לא, אי אפשר לעבור את מהירות האור. למה אי אפשר לעבור את מהירות האור? כי הנוסחה של איינשטיין היא אנרגיה מול מסה ומהירות. אז אם... כמה שהאנרגיה עולה והמהירות עולה, אז המסה יורדת. אז אם תורידי, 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 תורידי את המסה עד שזה יגיע לאפס, כשזה נהפך לאנרגיה. זה לא הולך ביחד. נכון, את צודקת, אי אפשר לעבור את מהירות האור, את צודקת 100%. צודקת 100%, אי אפשר, נכון. אי זה אנרגיה, יפה. אי, יפה. כל הכבוד. אילנה, תנו לה סוכריות, צודקת 100%.
טוב, אז אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים עם האדמו"ר האמצעי. אז הבנתם, מי ששאל שמה להסביר, הבנתם למה זמן זה ספירה של תנועה? אילה. הבנתם למה זמן זה ספירה של תנועה? בסדר. תתבונני בזה. תנועה של ספירה של תנועה. כל דבר, זה לא משנה מה, כל דבר שזז, אפשר לספור אותו. מסכימים? את יכולה לספור אותו ב... קילומטר לשעה, את יכולה לספור אותו במטרים לשנייה. עכשיו זה יותר ברור? אילה, אם משהו עומד, את יכולה לספור אותו? כל דבר שזז ניתן לספירה. תראי, יש אופניים, יש הליכה ברגל, כמה אתה, שאתה הולך מהר, כמה אתה הולך ברגל מהר? 8 קילומטר בשעה. לא ניתן לספור מה שלא זז. תראי, בן אדם בצנחנים הולכים 8 קילומטר בשעה, הליכה, לא ריצה. אופניים, אתה יכול לנסוע 20 קילומטר בשעה. ברכב אתה יכול 100 קילומטר בשעה. מטוס אתה יכול 1,000 קילומטר בשעה. טיל אתה יכול, ואור אתה יכול מהירות האור. 300,000 קילומטר בשנייה. כן. אילה, עכשיו זה יותר ברור? עלי משהו עומד, את יכולה לספור אותו? כמה זמן? חלקיק וגל זה קוונטים. אני לא רוצה להיכנס לקוונטים עכשיו. חלקיק וגל זה קוונטים. עזבו קוונטים עכשיו. גל גם אפשר לספור. אם יש לו תנועה, מהירות של גל, אז גם אפשר לספור אותו, כי הוא זז. אז אפשר לספור את הגל. כל דבר שזז אפשר לספור. לכן הרמב״ם מגדיר את זה הגדרה מדהימה. הרמב״ם הגדיר את זה, הגדרה מקדימה, איפה הוא הגדיר את זה? במורה נבוכים. זמן שווה ספירה של תנועה. לא, אם לא זז, אי אפשר לספור. בוא ניקח דוגמה. רואה את העת הזאת? הנה, אני מעמיד אותה יציב. היא זזה או לא זזה? מה יש בתוך העת, או בכל העולם, בכל היקום, מה יש? אלקטרונים. והאלקטרונים נעים כל הזמן במהירות עצומה, כמעט במהירות האור. כל דבר זז. אפילו גוש בטון, גוש
גוש אופרת, שנראה לנו כמה טון של אופרת, נראה לנו שלא זז. כל האלקטרונים בפנים זזים. נפל זה עניין רוחני כבר. גם באמת האלקטרונים זזים. באמת כל זמן כל הזמן האלקטרונים זזים, גם בתוך העצמות של האלקטרונים זזים. מי שכבר נרכב לא על אף אחד בישראל, גם האלקטרונים זזים. קחו גוש אופרת, שוקל מאות טונות, או אבן בכותל המערבי, יש בתוך האלקטרונים, האבן הענקית הזאת ששוקלת 600 טון. יש בה אלקטרונים, הכל זז, הכל זז, הכל זז, הכל זז. גם דומם יש בו אלקטרונים. גם בתוך דומם יש אלקטרונים. בוא נסביר לכם משהו. יש את הפרוטון, זה הכל עניינים שפצפונים, פצפונים, פצפונים, שאפילו במיקרוסקופ אלקטרוני אפשר לראות אותם. יש פרוטון, בסביבו יש אלקטרונים. עכשיו, המרחק בין הפרוטון לאלקטרון, למרות שזה נקודה כך וכך וכך וכך, מי שרוצה להגיד לנו מדויק, שיסתכל רגע מה המרחק בין הפרוטון לאלקטרון. אבל זה, אם נגדיל את זה, אז זה יותר מהמרחק בין כדור הארץ לשמש. עכשיו, ביניהם זה כלום. זה ריק. אז עכשיו, אם היו לוקחים את כל כדור הארץ, כל כדור הארץ, ודוחסים אותו שכל האלקטרונים ייגעו בפרוטונים, אי אפשר, אבל נגיד שעל פי שכל רק אפשר, למה על פי שכל אפשר? למה אי אפשר? כי הפרוטון הוא חיובי והאלקטרון הוא שלילי, ואז יש דחייה ביניהם, כמו שאתם לוקחים מגנט, אז מי נתפס? החיובי והשלילי. אבל אם תהפכו את זה, אז זה לא יתפס. לכן יש מרחק קבוע, יש מרחק קבוע ביניהם. עכשיו, אם תיקחו את כל כדור הארץ ותצמצמו את כל האלקטרונים שיגעו בפרוטונים, כמה, באיזה גודל יהיה כדור הארץ כולו? אותו כובד הוא יהיה, אבל איזה גודל? אם תצמצמו את כל האלקטרונים לפרוטונים, שאין ביניהם מרחק, איזה גודל יהיה כדור הארץ? כמו כדורסל עם כל הכובד של כדור הארץ, כדורסל. לא כדאי לזרוק את הכדור הזה על הסל, כי תשברו את הסל, שוקל כמו כל כדור הארץ. בסדר. טוב, אז ככה. אז אין זה שפלות וירידה כלל לגבי עצמותו ממש, אין זה בחינת מעלה ומעלה, כלל וכלל, מחר שאין כל מקור של ההשתלשלות בראשו ולסופו תופס מקום כלל וכלל כנן. יופי. אז פה חוזרת שאלה, אז הוא אומר שכל סדר ההשתלשלות מראשו ועד סופו לא תופס מקום כלל וכלל ביחס לעצמות. לא לעצמות העצמות, בעצמות אורן סוף. עכשיו, מי זוכר איפה מתחיל סדר ההשתלשלות? לא, לא. הרבה הרבה יותר גבוה. איפה מתחיל סדר ההשתלשלות?
יפה מאוד, כל הכבוד. אבל רגע, בלי המילה האחרונה, אמרת כל הכבוד יפה מאוד, בול, אבל בלי המילה האחרונה, אז תתקני את זה. יופי, עריך אנפין זה חיצוניות הכתר, שזה רצון, שם הוא מתחיל סדר ההשתל שלו. ועתיק זה פנימיות, ופנימיות זה, זה ממוצע בין המעציל הנאצלים, אז לכן זה רק מתחיל ב... לכן זה מתחיל בעריך אנפין של הכתר. אז מי שם, של אדם קדמון, מי עריך אנפין של אדם קדמון? כל אדם קדמון, כל האצילות, כל הבריאה, כל היצירה, כל העשייה, זה ההשתל שלו. האם כולם הבינו? גם האחרים הבינו או רק מי שכתב את התשובה הנכונה הבין? סדר ההשתלשלות, כן, אבל מאיפה, נכון, כתבתם נכון מאוד, אבל מאיפה באק? מחיצוניות הכתר. מי זה חיצוניות הכתר? עריך אנפין. ופנימיות הכתר עתיק יומין, מה זה? זה הממוצע בין המעציל הנאצלים, לכן לא מתחיל שם, לא מתחיל שם סדר השתל שלו, סדר השתל שלו מתחיל מחיצוניות הכתר של אדם קדמון. הם כולם הבינו. לא, עד סוף, עד, מתחיל מאק עד סוף העשייה. לא לייצר באצילות, אחרי אצילות יש בריאה, אחרי זה יש יצירה, אחרי זה יש עשייה. שדה, השתל שלו זה מחיצוניות הכתר, שנקרא עריך אנפין, זה באדם קדמון, אחרי זה עובר את האצילות, עובר את הבריאה, יצירה, עשייה. האם כולם הבינו? לפחות לדעת את הנוסחאות. כן, מתחיל בעריך אנפין של אק, של אדם קדמון. אילה, בוא נלך יותר קל, תקשיבו טוב. אני אומר את כל הסדר, יש עצמות שזה הכל. תחת לעצמות יש אור אינסוף, יש עצמות אור אינסוף, שזה אור שהעצמות הוציא אחרי צמצמת. הענבה של העצמות, עוד מעט נגיע לזה, בפרק הזה. אחרי העצמות אור אינסוף יש קו וחלל וקו. על הקו מולבשים עולמות, אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אדם קדמון זה 10 ספירות, אצילות זה 10 ספירות, וכל אחד מ-10 ספירות כלולה מ-10 ספירות, בריאה זה 10 ספירות, יצירה, עשייה. אז אם נלך להכי גבוה, באדם קדמון שאחרי הקו והחלל, יש בו 10 ספירות, הספירה הכי גבוהה שלו זה כתר. כל כתר מורכב משניים, פנימיות הכתר וחיצוניות הכתר. חיצוניות הכתר נקרא עריך אנפין בפרצופים. כתר זה ספירה, פרצוף זה עריך אנפין. פנימיות הכתר נקרא עתיק יומין, זה גם פרצוף. עתיק יומין מהו? הוא הממוצע בין המעציל לנאצלים, בין אור אינסוף לנאצלים. אז לא יכול להיות שם תחילה של סדר ההשתלשלות, כי זה ממוצע. אז איפה הוא כן? אז לא יכול להיות שהוא מתחיל בפנימיות הכתר, אז איפה הוא כן? מתחיל בשלב הבא, שזה חיצוניות הכתר. וחיצוניות הכתר בפרצוף נקרא עריך אנפין, וזה ממשיך עד סוף העשייה. נכון, יפה מאוד. מה שכתבתם זה מדויק. אילה, האם עכשיו הבנו יותר טוב? בטח שאי אפשר להבין באדם קדמון, אי אפשר להבין גם באצילות, אבל לפחות את המושגים, לפחות את הכתובת, מה הכתובת?
טוב, האם גם כולם הבינו? אריך אנפין וחיצוניות הכתר זה פרצוף אריך אנפין גדול. פנים גדולות בעברית, אריך אנפין, בגלשון הקודש. אריך אנפין זה חיצוניות הכתר, שם זה הרצון. אז ביחס לאור אין סוף, עצמות אור אין סוף, אז כל ההשתלשלות לא תופס מקום בכלל, זה ברור. אתן לכם דוגמה שדומה ולא דומה. יש אימא, ברוך השם, ולאימא בבטן יש תינוק או תינוקת. אז זה תופס מקום או שזה האימא? כל זמן שהוא, זה נכון, זה דומה ולא דומה, כי זה גשמי. כל זמן שהוא בתוך הבטן, הוא נבדל מהאימא, או שזה האימא? זה האימא, רק שהוא יוצא החוצה או משהו אחר. מובן שעשו הפלות וכל השטויות, זה רצח הפלה. כל בסדר, העיקר שמבינים, ברוך השם. העיקר שמבינים, ברוך השם. גם אם מישהו עונה אחר כך, זה בסדר גמור, הכל בסדר. טוב, אז כל סדר ההשתלשלות לא תופס מקום לעומת העצמות אור אינסוף. וגם מצד עצם אמיתתו, הרי מה שמקביל השבט בין שיעור למעלה, וגם מה שמתפשט למטה-מטה עד אין תכלית, שווים לפניו ממש כולי. אז גם מה שעולה כלפי מעלה לכיוון העצמות, מאור אין סוף, גם מה שיורד למטה בסדר ההשתלשלות, אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה שווה. אין, מצד עצם אמיתתו. למה זה שווה? אז הנה עכשיו יהיה כתוב. כי הכל מכוח אחד בא, והוא יתברך כל יכול לסבול שתי המדרגות מעלה ומטה, הללו. ששניהם נמשכים מהעצמות, ואם זה נמשך מהעצמות, זה לא משנה מעלה, מטה, הכל, לגביו הכל שווה. שבבחינת הרוחניות, הנמשכים מעצמותו ממש, שניהם כאחד ממש. ביחס לעצמות, אור אינסוף, זה הכל, אין מעלה ומטה לפניו. האור שעולה למעלה, האור שיורד למטה, זה אין נוח לגביו. מטעם שגם מה שמקביל לשבת, השפילי לראות, שזהו ממש אור אינסוף למעלה עד חולה, עד אין תכלית ולמטה חולה. אין זה ערך כלל וכלל, לגבי אמיתת עצמותו ממש למען הבחינת העלייה והירידה, כמו שכתוב במאמר אחר, ודי למבין. אז הוא חוזר על זה כמה צורות. והנה פה ההסבר. וזה שאמרו רזל במקום גדולתו, שם דווקא אתה מוצא ענוונותו, זה גדולה ובחינת ההתנסות שבעצמותו, עד אין שיעור למעלה, והענווה ובחינת ירידת אור אינסוף למטה. כדי שאנחנו נהיה, צריך ענווה, נכון? שכדי שאל רם וניסה יקבל נחת רוח לפניי, שאמרתי ונעשה רצוני, זה ענווה עצומה. שיהיה לשם יתברך נחת מברורי חומר, קרוצי חומר, שיש בתוכם נפש בהמית. רק שנייה, אני חייב לאינסולין, שנייה.
אז אנחנו ניתן את הדוגמה שכבר נתנו לגבי ענווה. מי האדם הכי ענב בעולם שהיה אי פעם? נכון, ענווה שווה צמצום, משה רבנו, יפה. אז משה רבנו, יש משה רבנו או אין משה רבנו? יש, אבל הוא מרגיש שיש משה רבנו או לא מרגיש שיש משה רבנו? הוא בביטול עצום, הוא בביטול עצום לקדוש ברוך הוא, אנחנו מה? הוא ביטול עצום, ביטול עצום. אז יש משה רבנו והוא בענווה, והוא לא מרגיש שיש משה רבנו. אז הענווה, אז מקום שאתה מוצא גדולתו של השם יתברך, שם אתה מוצא ענוונותו. אז גדולה מה זה? זה התנצאות בעצמותו. זה עלייה של אור אין סוף כלפי העצמות. עד אין שיעור למעלה. והענווה הוא בחינת ירידת אור אין סוף למטה. כי איך זה אל רם וניסה כזה יש לנחת רוח מצורים קרוצי חומר כמונו שיש בנו רע אפילו. לא רק טוב. אז אם ככה, אם אנחנו רוצים להגדיר צמצום, צמצום שווה, ענווה. איפה הסוכריות? צמצום שווה ענווה. אז זאת אומרת שאם מישהו ענב, הוא לא מצטמצם, מה, הוא נהיה יותר קטן, הוא נהיה יותר קצר, הוא נהיה יותר רזה, אם מישהו ענב, אז מה, הוא נהיה בדיאטה, פחות גודל? אותו גודל, רק הוא ענב. אז הענבה זה הצמצום, צמצום שווה ענבה. מי שקולט את זה, צריך להתבונן בזה יותר. מי שקולט את זה, אז הוא מבין שיש צמצום ואין צמצום בעצם, כי זה ענווה. מי שקולט את זה שצמצום שווה ענווה, אז יש צמצום ואין צמצום. כי זה ענווה. אצל מי הענווה? אצל זה שאני משפיע עליו או אצלי? אז הענווה זה אצלי, אז אם זה הענווה זה אצלי, מה קרה לי? נהייתי יותר רזה, יותר קצר, יותר מה? כלום, רק נהייתי יותר ענב. אם מישהו דורך על ענב, זה כואב לו? למה זה לא כואב לו? כי נפשי, כאפר, לכל, תהיה. אז גם בין בעל ואישה. כמה שאתה יותר ענב, אז אם הוא או היא אמרה לכם, לא תופס מקום בכלל. אז מה אתה עושה? אתה מצמצם את עצמך. למרות שאתה נשארת שלם. כן, נכון. זה לא רק צמצום רוחני, זה גם צמצום גשמי, למה? כי אי אפשר לדרוך עליך. מי שהוא ענב, אי אפשר לדרוך עליו. כבר סיפרת לכם את הסיפור ההפוך מענב, שאחד בא לאדמור הצמח צדק ואמר לו, כבוד הרב, קדושת האדמו"ר, אני מסביר, הוא אומר, כל אחד בבית כנסת דורך עליי. אז האדמו"ר הצמח צדק אומר לו, מה אתה מתפשט על כל הבית כנסת? זאת אומרת, אם אתה פה, איך הוא שם, הצד שני של הבית כנסת דורך עליך?
אז איך זה בגשמיות? שההוא בצד ההוא של הבית כנסת לא דורך עליי. אי אפשר לדרוך על כלום. נפשי כאפר לכל תהיה. כמו שאפר דורכים עליו, נכון? יפה. דוגמה מצוינת. שאהרון היה במידה ולא במידה, נכון? אהרון היה גשמי, ואם אתה מדדת מי הקיר לפינה הזאת שלה, זה אהרון הקודש. אם מדדת, ואהרון הקודש היה 1.5 רוחב, והקודש הקודשים היה 20 אמה. אם מדדת מהקיר עד לפינה הזאת, 10 אמה. ואם אתה בדעת מהקיר עד הפינה הזאת, גם 10 אמה, אז איפה זה? אם, כן, אם אנחנו עובדים על ענווה, וזו עבודה של כל החיים, נכון, נכון. נכון, נכון. אני שמח שיש מי שקורא בספר, חשבתי כבר ששמו את זה במדף. זה ספר שמחזק, זה ספר שמחזק מאוד מאוד באמונה. אפילו כשאני רוצה להתחזק באמונה, אני פותח את הספר. ברוך השם, ברוך השם. כמה שאתה יותר ענב, איך החיים שלך יהיו מושלמים? איך החיים שלך יהיו מושלמים? כן, יש. איך החיים שלך יהיו מושלמים? מה אתה צריך להיות כדי שהחיים שלך יהיו מושלמים? מי ענב? צריך ענבה. וכמה ש... ביטול, נכון. וכמה שה... נכון. וכמה שהענבה נפגמת, אז החיים פחות מושלמים. מה, חשבתם פעם על הנוסחה הזאת? אם הבעל והאישה רבים, כל אחד מאשים את השני כמובן. אבל אם אחד יעצור את הרכבת הזאת, את השור שנגח את הפרה, אם אחד מהשניים, לא צריך את שניהם, הלוואי והיה שניהם, אבל אחד מהשניים יעצור ויגיד, אחד מהשניים יעצור ויגיד, אני רוצה חיים מושלמים, אני בענווה. יפה, יפה. אז אדם יבדוק. אז אני לא בענווה. זאת אומרת שחסר לי בעבודה. אז מה? זה לא באופן של תלקה את עצמך, וואי, וואי, אין לי תיקון, אין לי זה. זה לא באופן כזה. כי ענווה, מה מביא לענווה? שמחה. מה מביא... לשמחה ענווה. אז זה לא באופן שאתה מלכה את עצמך, זה באופן של יש ריב עכשיו, וזה שור שנגח את הפרה, אז הפרה יש אתם, מה הפרה, איזה דברים הפרה יכולה לעשות, זה כתוב מסכת בבבא קמא שם. מה הפרה יכולה לעשות? מה עם ההזקים של הפרה שכתובים בגמרא? לנגוח, לבעוט? לברוח זה מי שעושה ענווה, אבל מה היא עוד עושה? מה הפרה יכולה לעשות? כן, שן, לנשוך, בדיוק. לנשוך, בדיוק.
אז אם הפר שנגח את הפרה מכניסה לו איזה בעיטה כזאת, אחוריים כזאת, לא בכדורגל. אבל זה נפש הבהמית. שור ופרה זה נפש בהמית. אבל אם מישהו מחפש ענבה, אז בן אדם בשעה שרבים, הבעל והאישה, אז במקום להגיד, טוב, עכשיו הוא לא ינצח אותי. הוא לא ינצח אותי. במקום זה, תפנה לעצמך או לעצמך. ותשאלי את עצמך אם אני עובדת על הענבה שלי עכשיו. ואז תן לעצמך, תני לעצמך את התשובה. אני עובד על הענבה או לא עובד על הענבה? כן. אבל הוא ינצח אותי? לא. מי מנצח? מישהו ענב או מישהו רב? מי מנצח? מישהו ענב או... הענב מנצח. הענב מנצח. אי אפשר לפגוע בענב, תכניסו את זה לראש. אי אפשר לפגוע בכלום. מישהו ישות אפשר לפגוע בו, אבל בכלום אי אפשר לפגוע. לא נורא, זה בסדר. בסדר, נכון. אז לכן מה עושים? עושים עצור. מה התמרור הכי חשוב בכביש? עצור. עצור ואדום זה אותו דבר. כשנכנסים לריב, עוצרים. ואז במקום אני נצח אותו, מה ינצח אותי? אני נצח אותו. אז במקום זה להגיד האם אני עושה עבודת השם של ענבה, ואז ממילא הכל נעצר. אבל הוא ממשיך לדבר, אבל ממשיך לדבר זה לא... זה כמו, אם נגיד, סתם דוגמה, האישה אומרת לבעל משהו, והוא נפגע, או שהאיש אומר לאישה משהו, והיא נפגעת, אפילו בוכה. עכשיו, קחו בדיוק אותו דבר שהוא אומר, או שהיא אומרת, בטייפ. אם הטייפ יגיד בדיוק מה שהבעל אומר, הטייפ יגיד מילה במילה מה שהבעל אומר, או מה שהאישה אומרת, אתם תיפגעו מהטייפ? זה נכון, השאלה אם עושים את זה. אז כמו שאתם לא תתרשמו מהטייפ, ככה מי שבענבה לא מתרשם ממה שהשני אומר. למה אנחנו מתרשמים? כי אנחנו מכניסים את עצמנו לנצחנות של הנפש הבהמית. מה? הוא ינצח אותי, אין סיכוי. אני רואה שהנפש הבאמת עשה את אותם ניסיונות לא רק בבית שלכם, אלא בהרבה בתים. יפה, ברוך השם אשריכם. אם הבעל שוכח איזה בטעות את הטלפון שעל אוטומט צלצל, ברוך השם. אז וואי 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 וואי, מה שהקלוגינקר עושה, אם זה עיר את האישה. כן, כתוב... מי אמר את זה? הבעל שם טוב הקדוש אמר את זה. הבעל שם טוב הקדוש אמר שאם מישהו כועס, שיסתכל על פנים של תינוק. ואז הוא יירגע.
זך, התינוק הוא זך. אין תענוג יותר גדול מלראות את הנכדים. מי שעוד לא סבא וסבתא פה תזדרזו. אפשר להביא תינוק. אין תינוק, אין תינוק, מה אתה עושה? אז אמרתי, מי שלא סבא וסבתא שיזדרז. אז יהיה לו תינוקות. אין, אין כמו התינוקות, אין. מה טוב בסבא וסבתא שאין בהורים? כי את הטיטולים ההורים מחליפים, אתה רק משחק איתם. טוב, אז מה יוצא? יוצא, נכון, לנצח את הנצחנות, אבל איזה נצחנות? של הנפש הבהמית. ברוך השם. אז מה יוצא פה? יוצא פה שכמו שהשם יתברך, צמצם, מה זה הצמצום הזה? זה ענווה. כי שיקבל נחת רוח מאנשים כמונו זה פלא פלאים. נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רצוני. אז זה צמצום עצום. זה צמצום עצום. ומה זה גדולתו? גדולתו זה האור אין סוף שהולך כלפי מעלה, והנבנותו זה האור אין סוף שהולך כלפי מטה, אם כולם הבינו. לתוך סדר ההשתלשלות. כתוב, הגמרא אומרת, תסתכלו, במקום גדולתו שם דווקא אתה מוצא הנבנותו, דגדולה הוא בחינת התנסות שבעצמותו עד אין שיעור למעלה, והנבא היא בחינת ירידת אור אין סוף למטה. אז מה זה גדולתו? גדולתו זה כמו שהאור אין סוף כלפי איזה כיוון? כלפי העצמות. והנבנותו זה כמו שהאור אין סוף כלפי סדר ההשתלשלות עד אלינו. האם עכשיו ברור? טוב. אז הנה, זה מה שעכשיו הוא יגיד עוד פעם. מה שהסברנו הרגע, הוא אומר את זה עוד פעם. הוא אומר את זה כמה פעמים, כל פעם באופן אחר. הנה, זה מה שיהיה עכשיו. ובמקום גדולתו, גדולתו זה כיוון מעלה של האור אין סוף. כמו שכתוב, המגביעי לשבת. מה הכיוון? מגביעי. מה הכיוון? מעלה. משם דווקא הוא משפילי לראות. מה הכיוון? מטה. יפה, כל הכבוד. בשמיים והארץ, אז זאת אומרת ששמיים והארץ אצלנו זה מרחק עצום, אבל לגבי המקבילי לשבת, המקבילי לשבת ומשפילי לראות, נו אז מה, לא קרה כלום, זה לא שיעור דקדוק, אין שום בעיה. טעיתם, הבנו, זה לא משנה אם אותה זאת, אותה זאת, הבנו מה שכתבת, גם אם יש טעות. אז מגביל לשבת ומשפילי לראות, אז מה אמר לנו בתחילת המאמר? שזה שמיים וארץ. אז ביחס לעצמות אור אין סוף, יש הבדל בין שמיים לארץ? אין. אין הבדל. הנה, זה מה שיהיה עכשיו כתוב. למה? כי זה הכל בא מכוח האחדות העצמות הפשוטה. אז לעצמות אין מעלה מעלה, זה הענווה. הענווה זה, הלבינו אותך, לא הלבינו אותך, אתה לא נפגע. זה יתרון או לא יתרון? שמישהו ענה והלבינו אותו והוא לא נפגע?
לא מולבן, לא נפגע, זה יתרון או לא יתרון? אז על מה צריכים לעבוד? על הענבה? ואיך עובדים על הענבה? מה צריכים לקבל? נכון. מה צריך לקבל כדי להגיע לענבה? מתחיל בבית. עול מלכות שמיים זה מאוד נכון. ביטול זה מאוד נכון. אבל יש עוד בית אחד שצריכים גם נכון. מה עוד צריך אבל? גם נכון. נו עוד אחד. מה צריך לקבל שאנחנו לא אוהבים לקבל את זה? בבית. כל מה שכתבתם זה 100% נכון. כן, נכון. או, ביזיונות. ביזיונות זה, בלשון של הרמ"ק הקדוש, זה התחבושת עבור הענווה על הפצע. ביזיונות, ביזיונות. אז באמת האדמו"ר הזקן בליקוטי תורה כותב שלא לבקש ביזיונות, אבל היא מגיע לקבל אותם באהבה. אז מאיפה, אז היות והעלייה והירידה באור אינסוף, עצמות אור אינסוף, זה הכל אותו דבר, אז אין שם מים וארץ שם, למה? משום דהיינו אח, והכל מכוח אחדות הפשוטה, בא רק שזה כוחו, כוחו בעלייה וזה כוחו בירידה, כנל ודי למבין. אז איפה ההפרש? רק בכוח. כוח העלייה וכוח הירידה. עכשיו, פה אנחנו סיימנו את פרק ז', אבל פה אני רוצה להיכנס למשהו מאוד מאוד חשוב, שכבר דיברנו איתכם, אבל נדבר על זה עוד פעם. אז ככה. אז ככה, דיברנו מזה ואני מדבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם והלוואי ונעשה את זה, הלוואי גם אני אעשה את זה. אז ככה, מה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך? מה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך? יפה, מה עוד? יפה, מה עוד? ילדים, חיים, נכון, מה עוד? מה עם בריאות? חוכמה, נכון, מה עם בריאות? בריאות, נכון, מה עוד? מה עם שלום בית? נכון, מה עוד? פרנסה, נכון. חיים, פרנסה. מה עם שלום בית? אף אחד לא כותב, ענווה, נכון. מה עוד? שלום בית, נכון, שלום בית בלי השלוש אותיות האחרונות, השירות, נכון, עכשיו כסף, טוב, עכשיו היה רק שלוש אותיות אחרונות, בלי השלום בית. אז עכשיו ככה, כל מה שאמרת 100% נכון. אבל יש משהו אחד שכולל את כולם. שמחה, נכון. שלום, נכון. יש משהו אחד שכולל את כל מה שאמרת. מה זה המתנה הזאת שאם הקדוש ברוך הוא נותן את זה? משיח, טוב, משיח זה כבר שלב הבא, אבל שיהיה עכשיו, אבל שלב הבא, אמונה, נכון. אז יש משהו שכולל את הכל, מתחיל בבית, מה זה? ביטור, נכון. ביטחון, נכון. יש משהו שכולל את הכל, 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 הכל. המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לבן אדם זה ביזיון. ביזיון. אז אם אומרים דבר כזה, צריכים להוכיח את זה, נכון? אז בוא נוכיח את זה. כל אחד מאיתנו, כשהולך להתפלל השם יתברך, אז אנחנו מבקשים בני חיי ומזוני רוויחי, וכולם רוויחי. בני זה בנים,
בנים טובים. בנים טובים, בנים ששומעים בכל הורים, בנים שעושים נחת חסידי להורים שלהם, ולא בנים של אבא תן, אבא כס, אבא כספומט, אבא כספומט. חיים, מה זה חיים? חיים בריאים, אריכות ימים ושנים טובות, תוך בריאות איתנה, ואם אתה הולך לרופא זה רק לשמוע מה שלמה, לא לשמוע מה שלומך. ואין בתי רפואה וכו' וכו'. בתי רפואה רק ליולדות. וכו' וכו' וכו'. ומזונה זה פרנוסה. אז כל אחד מבין איך אתה מקבל בני חיו, מזונה רוויחי וכולם רוויחי. אם אתה שומע תורה ומצוות, אתה מקבל את הכל. ולא עושה עבירות. אבל להיות וכל אחד מאיתנו עשה איזה עבירה. פרה שלמה למרים בת אילנה. טוב שהחולה עמו ישראל, וגם לצדקת רחל, שרה בת רבקה, וגם לבת אל הדסה בת ברכה מרים, כל שהחולה עמו ישראל, ולעילוי נשמת כל מי שאמרנו. עכשיו ככה. עכשיו ככה. נכון. היות ועברנו את הדרך קצת, אז צריכים לנקות אותנו. אז במה אפשר לנקות? או בבני, יש מישהו שרוצה שינקו אותו בבני, חס ושלום, יקחו לו איזה בן או איזה בן רע או שאר עניינים, ישאלו פה מישהו בשיעור הזה עם הילד או... מגיב לפעמים להורים שלו, ככה. איזה תענוג זה. אז בשלום, נכון. אז בבני אנחנו לא רוצים, יופי. ובחיי, זאת אומרת שאיזה מישהו ילך לרופא ובית רפואה, לא, זה לא, זה לא. הוא מזונה, מזונה זה פרנוסה. אז מישהו רוצה שינקו אותו אחד מאלה? לא. אז יוצא מה? יוצא שאנחנו לא רוצים שום דבר מאלה, אבל מוכרחים לנקות במשהו. אז יש משהו ששווה בני, חיי ומזונה, שווה ולא קרה לנו כלום. מי זה? מתחיל בביזיון במי? מי חוטף את הביזיון? מתחיל בחף. נכון? כן. מי חוטף את הביזיון? או בחף או באלף, זה שניהם אותו דבר. הכבוד שלנו, כל הכבוד. הכבוד שלנו, או באלף, מי חוטף באלף? מי חוטף באלף? האגו שלנו, יפה, יפה, כל הכבוד. ואיזה נפש חוטף את הביזיון? נפש אלוקית או נפש בהמית? הנפש הבהמית. הנפש הבהמית זה מפלצת שרוצה לאכול אותי שאני אלך לגיהנום חף ושלום. אז מה אני דואג לכבוד שלה? מה אני דואג לכבוד שלה? אז בואו תראו. תראו ככה. מישהו מקבל ביזיון. מישהו מקבל ביזיון. מה הפעולה הראשונה שהוא צריך לעשות? רובכם נהגים ונהגות, נכון? מה אתם עושים כשאתם מגיעים לאיזה תמרור חמסה? מה עושים? חכו, לסלוח זה... זה נכון, אבל... עוד כמה שלבים. מה השלב הראשון? הגענו לצומת, יש שם, לא להעת, יש שם חמסה, מה עושים בחמסה הזאת? עוצרים, להודות זה גם נכון, אבל עוד שלב, עוד כמה שלבים. קודם כל עוצרים, יפה, קודם כל עוצרים. ואת זה אתם כבר יודעים, כי פחות חמש פעמים לימדנו את זה. ואז שואלים שאלה, עם שתי אותיות. מה שואלים? מה שואלים? שתי אותיות.
לא, רגע, רגע. איזה שאלה שואלים? מה השאלה הראשונה ששואלים שהיא בנויה השאלה משתי אותיות? מי? אז מה זה מי? מי נתן לי את הניסיון הזה? הבעל, האישה, השכן, החבר? מי נתן לי את הניסיון? הקדוש ברוך הוא. מי נתן לי את הניסיון? הקדוש ברוך הוא. אז השאלה הראשונה, מי נתן לי את הניסיון הזה? התשובה היא הקדוש ברוך הוא. עכשיו שואלים שאלה של שלוש אותיות. מה שואלים? למה? כל הכבוד. יפה, למה הקדוש ברוך הוא נתן לי? יפה. ומה התשובה על למה? כל הכבוד. כי הוא אוהב אותי. זה כבר עוד שלב, אבל כי הוא אוהב אותי. אתם שומעים למה הקדוש ברוך הוא נתן לי את הביזיון? כי הוא אוהב אותי. עכשיו, מה כתוב? מה הפסוק אומר? את אשר יואב השם, זה עוד שלב, זה נכון, את אשר יואב השם יוכיח, זאת אומרת, לא כתוב שאת אשר יואב השם יוריד לו סק של דינרי זהב מיליארד דולר. את אשר יואב השם יוכיח. אז אם הוא אוהב אותי, אז מה הוא נותן לי ביזיון? מה, זה לא נעים לי, למה הוא נותן לי ביזיון? למה? כי ביזיון זה פוגע בכבוד, באגו של הנפש הבהמית. ואם אני מקבל את זה ב... אם אני מקבל את זה ב... אהבה, וב... שמחה, אז אם חס ושלום היה צריך לבוא משהו בבני חיי ומזונה, נמחק, לא בא. זאת אומרת שבגלל אז פה רואים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, היות והקדוש ברוך הוא לא רוצה לגעת לי לא בבני, לא בחיי ולא במזונה, מה הוא נותן לי במקום זה? ביזיון, בומבה, נכון. נותן לי ביזיון, ואז תגידו, נהיה לי פחות כסף בזמן הביזיון? לא. נהיה לי פחות בריאות בזמן הביזיון? לא. כן, מה את רוצה להגיד? רגע. אז ככה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, הוא לא רוצה לפגוע לי לא בחיי, לא בבני, לא בחיי ולא במזונה, אז הוא נותן לי ביזיון, במי זה פוגע? באגו שלי. ומי זה האגו? האגו זה הנפש הבהמית. אז מה אכפת לי שהנפש הבהמית נפגעת? הרי הוא רוצה להוריד אותי לגיהנום, הנפש הבהמית. אז מה אכפת לי שהוא נפגע? מה אני דואג לו? מה אני דואג לו? אני דואג לאויב שלי. אז הנפש הבאמת נפגעה, זה נפגעה, טוב מאוד שנפגעה. עכשיו, מתי זה ביזיון על בנת פנים? מתי על בנת פנים שווה לבני חיום זונה רוויחי? יש לזה תנאי. א', שמקבלים את זה באהבה, ב', מקבלים את זה בשמחה, ג', מודים להשם יתברך. ודאי שותקים, אם פותחים את הפה זה אין מעצור. זאת אומרת, אתה צריך להודות, תודה רבה לך, מה אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, שלב הזה שכבר הזכרתם אותו, אבל עכשיו הוא רק הגיע. מה אתם צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא? קדוש ברוך הוא, תודה רבה לך. תודה, להתחיל לרקוד, לשיר, זה מה שהזכרתם קודם. תודה רבה, למה? כי אתה עכשיו חסכת מני חס שלום, בני חיום זונה. נכון, נכון, נכון.
אתה עכשיו השם חסכת ממני שיגעו לי משמיים בבני חיי ומזונה, תודה, השתבח שמך. אז מה יוצא? יוצא שזה שילבין את פניך, הנה אמרת שצריך למחול לו, זה שילבין את פניך, יכול להיות שזה הבעל, יכול להיות שזה האישה, כי זה מתחיל בבית, רק אחר כך זה עובר החוצה. אז הוא עשה לך טובה או עשה לך רעה, זה שילבין את פניך? עכשיו לא יגעו לך לא בבני ולא בחיי ולא במזונה, אז הוא עשה לך טובה או עשה לך רעה? מה הוא עשה לך טובה? אז לא צריך למחול לו, צריך לתת לו מתנה על זה שהוא עשה לי טובה. צריך לתת לו מתנה על זה שהוא עשה לי טובה. נכון שהוא פגע לי בנפש הבאמת, נו זה גם טובה דרך אגב. או לא דרך אגב, לכתחילה. זה שהוא פגע לי בנפש הבאמת זה גם טובה. מספיק אני מפנק את הנפש הבאמת שלי. הוא עשה לי טובה שאני, מה למחול לו? צריך לתת לו מתנה. צריך לתת לו מתנה. תודה לך, השתבח שמך. אז אם הבעל צבן אותך, ילבין את פנייך, מה לעשות? או הפוך, האישה היה את הבעל. לשמוח שמחה אדירה, לשים מוזיקה, להתחיל לרקוד. אם האישה לא נדע ביחד, לרקוד ביחד, לשים מוזיקה, לרקוד ביחד. מעגלים, סוערים, ולשיר תודה לך השם. ואיפה אנחנו מונחים? איפה אנחנו מונחים? רק הבעל יגיד לאישה, פיפס, עוד לא אמר את כל המילה, רק, עוד לא אמר את כל המילה, אמר רק, מה אמרת? ואז מתחיל שם שוש נגח את הפרה שבועטת. איך קוראים לזה? יש תוכנית ברדיו כזאת, איך קוראים לזה? איך קוראים לתוכנית שברדיו, שחבר שלי נותן אותו, היה איתי יחד בצלחנים. הפוך על הפוך, שמעתם על התוכנית הזאת? הפוך על הפוך. מה זה הפוך על הפוך? הנפש הבאמת רוצה ישר שורש נגח את הפרה הבועטת והנושכת. זה, הנפש הבאמת זה על אוטומט. עבודת השם זה יגעת ומצאת. הנפש הבאמת זה על אוטומט. טוב להודות לשם. אז הכל ההפך על ההפך. אני חשבתי שמה הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי ככה... שמלבינים את פניי, וואי, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי? כי הוא אוהב אותך. והוא לא רוצה לגעת לך לא בבני, לא בחיי ולא במזוני. אז הוא ניתן לך ביזיון במקום זה. לא הפסדת כסף, לא הפסדת בריאות, לא הפסדת חיים. נשארת בדיוק מה שאתה. נפגע לך הנפש הבאמת, טוב מאוד. האגו נפגע לך? נפלא מאוד. נו, מה אתם אומרים על ההפוך על הפוך הזה? לאמץ את זה או לא לאמץ את זה? נו, הלוואי. אז מי שירקוד בפעם הבאה מרוב שמחה וייתן מתנה, ואם למדנו בניסיון הזה, בא עוד פעם. בעוד מבחן, כמו באוניברסיטה, לא עמדת במועד א', במועד ב', כמו בשיעור נהיגה. לא עברת את השיעור נהיגה הראשון, אז יש את השני, לא השני, השלישי. אבל
אבל אם לא עמדנו בניסיון, ולכל החיים כן, אבל אם לא עמדנו בניסיון, אז ייתכן שאנחנו צריכים לבקש סליחה מהשני. אם לא עמדנו בניסיון, ייתכן שאנחנו צריכים לבקש סליחה מהשני, ושימו לב, בנושא של סליחה, דיברנו מזה, אני חוזר על זה. יש אדם שבקש סליחה מהשני, אבל לא אכפת לו בכלל מהשני. לא מעניין אותו השני. מה שמעניין אותו זה שהוא לא יענש. זה לא שווה הרבה. אם אתה קולט שפגעת במישהו אחר, גם בעניין שלא עכשיו היה בחדשות, וגם בעניין שאתה פוגע בממון, בכבוד, בגוף, בנפש של השני, ויש הרבה נפגעי נפש בדורנו מאחרים, ודי למבין. שמרחם. דרך אגב, לפני שאני, טוב, נגמור את המשפט ונגיד לכם על מה צריכים להתפלל, על מה אנחנו מתפללים כל בוקר. גם אם אתה צודק, אם אתה צודק מותר לפגוע בשני, אם אתה צודק מותר לפגוע בשני, עכשיו, על מה אני מתפלל כל בוקר? תשמעו טוב. אני מתפלל ככה. שאף יהודי לא ייפגע. לא קיבלנו בשמחה. עכשיו תקבלי את זה בשמחה. כל בוקר אנחנו מתפללים ככה. שאף יהודי לא ייפגע לא בנפשו, לא בגופו ולא בממונו, לא מאויבים, שאף אחד לא יחווה, שאף אחד לא ייפגע מתאונת דרכים, ושאף יהודי לא ייפגע מעריות, בעין, לא עריות בג'ונגל, כולם מבינים, אני לא מעריך בזה, כל בוקר אנחנו מתפללים את זה, שאף אחד לא ייפגע מהראיות, ושלא יהיו רוצחים בעם ישראל. מי היה מתפלל שלא יהיו רוצחים בעם ישראל? פעם בשנה, במקום קדוש, הכי קדוש שיש, מי היה מתפלל את זה שלא יהיו רוצחים? כהן גדול. הוא היה צריך להתפלל את זה, בגלל שהוא לא היה מתפלל את זה, אז כל הרוצחים בשוגג היו מחכים עד שהוא ימות. אם אין אפשרות לקיים דיון, אז הדיון הוא איתך ועם השם יתברך. מה הדיון? נכון. מה הדיון? הדיון הוא ככה. מי? דבר ראשון עצור. דבר שני, מי? מי נתן לי את זה? הקדוש ברוך הוא. זה הדיון שלך עם עצמך. לא ראיתי את זה, לא שמעתי מזה. טוב, יכול להיות. עוד הפעם, הדיון שלך הוא עם עצמך, בין הנפש האלוקית לנפש הבהמית, אבל יותר פקודות בין הנפש האלוקית לנפש הבהמית, פקודה. נפש האלוקית נותנת פקודה לנפש האלוקית. מה? עצור. מי? מי זה השם יתברך, קדוש ברוך הוא, למה? קודם כל שתי... למה? את אשר יאהב השם, כי הוא אוהב אותי. התשובה למה זה כי הוא אוהב אותי. ומה הפסוק לזה? את אשר יאהב השם יוכיח. עכשיו... הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, לכן, והיות והקדוש ברוך הוא לא רוצה לגעת בי, לא בבני, לא בחיי ולא במזוני, אז במה הוא נוגע לי? באגו, בנפש הבהמית, בכבוד של הנפש הבהמית. נפלא מאוד, מה להגיד תודה לך השם? להודות. אהבה זה חסד, להודות זה הוד. אהבה זה חסד. ולשמוח. לצמוח, שמחה מביאה לענווה, זוכרים? שמחה מביאה לענווה.
איזה ספירה זה? איזה ספירה זה שמחה? נכון, לעצור את זה, זה גבורה, יפה. איזה ספירה זה שמחה? בינה, יפה, הם הבנים שמחה, כל הכבוד. הבינה זה הם הבנים שמחה. אתם רואים, משתמשים בכל הספירות. ויסוד מה זה? מה זה יסוד? נו, תסתכלו במה ששלחתי לכם. חכי, חוכמה. מי שעושה מוח שליט על הלב, זה חוכמה. מה זה יסוד? זה תענוג, מצמיח כל מיני תענוגות. אז זה תענוג שאתה מתגבר על היצר הרע. מה זה מלכות? מה זה מלכות? שפלות, אבל זה גם רוממות. אז קורא לך את רוממות שאתה מנצח את הנפש הבהמית. גם שפלות, שפלות זה שאתה לא מתרשם מה... מה שפלות זה במלכות, איפה זה ענווה? לכו הכי למעלה. שפלות זה במלכות, איפה זה ענווה? בכתר, יפה, כל הכבוד. אתם רואים את כל הספירות אתה מפעיל, כל הספירות שבנפש שלך אתה מפעיל בשביל לנצח את הנפש הבאמת. אז נחזור לשאלה הראשונית. מה המתנה, בשביל הביטול, נכון? מה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לבן אדם? ביזיונות, כי זה חוסך את כל מה שכתבתם. כל מה שכתבתם, בריאות, פרנסה, שמחה, שלום בית, זה חוסך את כל זה, שבמקום שיבוא שם, מקבלים ביזיון, ואז זהו, שמה לא מגיע. האם כולם הבינו? האם כולנו ננסה לפעול על זה? טוב, ויהי רצון שלא נזדקק לזה, שהקדוש ברוך הוא. תשמחי על היצר הרע שיביא ניסיונות, אין לך מה לדאוג. הקדוש ברוך הוא יוצר לנו מצבים. הקדוש ברוך הוא יוצר לנו מצבים, אבל מי בוחר אם הניסיון יהיה קטן או גדול? יפה. ועם איזה איבר שלנו, יפה, כל הכבוד. ועם איזה איבר שלנו, בעיקר אנחנו, עם הפה, אנחנו מגדילים את הניסיון. מוח שליט על הלב, מקטין או מבטל. אבל כשמישהו פותח את הפה, קשה מאוד לעצור את זה. לא מצאתי לגוף טוב.
לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. אז כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, אבל כל החוכמה היא מה? שזה יהיה בפועל ממש. זאת אומרת, מה, איך הרבי קורא? כן, נכון. איך הרבי קורא לזה? אלפי פעמים הרבי אמר את ה... הממש זה בטח, אבל אלפי פעמים הרבי אמר איזשהו, המייסה הוא העיקר, כל הכבוד. המייסה הוא העיקר. זה טוב מאוד שאנחנו מבינים את זה בשיעור, ומהזום זה יעלה ליוטיוב, אבל המייסה הוא העיקר. זה, איזה עולם זה פה? איזה עולם? פה זה עולם העשייה, פה צריך לעשות. פה זה עולם העשייה, אין חוכמות. פה זה עולם המעשה, אין חוכמות. עשית, ניצחת, לא עשית, פסדת. טוב, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו, משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד ממש עכשיו, וכל אחד ואחד ואחד מאיתנו יזכה באחד ואחת, מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו, בפועל ממש, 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 נו אשרייך, אשרייך בזה ובבא, שזה יהיה משבוע חודש, מחודש שנה ומשנה יובל. והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, למטה מעשרת תפחים, עד האופן שיבלו שפתותיכם מלומר די, ותאמצו את התפילה שאנחנו אמרנו, את התפילה הזאת שאף אחד וכו', תאמצו את התפילה הזאת שעוד יהודים התפללו את התפילה הזאת. כל טוב סלע, אך טוב החסד, כל ימי חייכם.